הצור הגלילית, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח, קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבת תורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. הגענו לכאן לשיעור שיהיה בעזרת השם לרפואתו של עידן דניאל בן זיזל. שקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ובריאות יתנה, ויקים אותו במיטת חוליו במהרה בימינו. אני אגיד לכם משהו, קהל קדוש. אני חשבתי איך לפתוח את השיעור הזה היום, ואני רוצה להגיד לכם משהו שאני בהלם ממנו. כואב לי על המקרה הזה שהגענו אליו, אבל עוד יותר כואב לי שהרב שלי, הרב רונן שאולוב, היה פה בשבוע שעבר, בדיוק לפני שבוע, ועשה שיעור מוסר על מידת הכעס, מידת העצבים, כמה חשוב להפסיק לעשות רע לאנשים, כמה חשוב להשתפר בבין אדם לחברו, כמה חשוב לאהוב, כמה חשוב לכבד. צעק, אמרו לי אנשים, צרח מדם ליבו. ואני רוצה להגיד לכם ששעה אחרי השיעור היה את המקרה המזעזע הזה. שעה אחרי השיעור קרה המקרה המזעזע הזה, שעה בדיוק. ועוד איפה? במקום קודש קודשים, מקום שלהי ותיה, מקום של צדיק יסוד עולם. אתם מבינים לאיזה מצב הגענו? אתם מבינים איפה אנחנו עומדים? אתם מבינים לאיזה תת רמה הגענו? לאיזה תת מוסר? לאיזה מקום עוד אפשר לרדת מהמקום הזה שהגענו אליו? אני שואל את עצמי, אני שואל אתכם, עד לאיפה עוד אפשר להגיע? וזה הכי כואב לי שיש, שזה קרה שעה אחרי שהיו מאות אנשים בשיעור, מאות. וקורה כזה מעשה נורא. עד מתי, עד מתי יהיה מחלוקות בעם ישראל? עד מתי נשנה אחד את השני? בחינם. לא בגלל משהו עוד. בחינם עוד. מחלוקת. אומרת הגמרא, זה אותיות חלק מת. מי שיש לו מחלוקת, זה הדבר הכי גרוע שיש בעולם. אין דבר יותר גרוע מזה. הקדוש ברוך הוא לא נמצא, לא דר, במקום שיש בו מחלוקת. אני אומר לכם, מקרה מזעזע, איום ונורא. ואם אנחנו לא נתעורר, אני אומר לכם, זה רק הולך ונהיה יותר ויותר גרוע. להידרדר מיום ליום. רבותיי, אנשים שורפים זוגיות בגלל המחלוקת. אנשים שורפים שותפות בגלל המחלוקת. אנשים עושים את הבית של, של, של אנשים אחרים בגלל המחלוקת. בגלל הקינה, בגלל התחרות. למה אנחנו לא מתעוררים? אם היינו רק לומדים מוסר, אם היינו רק מתחזקים בלאהוב אחד את השני, בלכבד אחד את השני. מישהי פה אמרה פה, דיברה איזה רבע שעשת להם פה דבר תורה כזה קצר. לאהוב, לחבק, להכיר. למה? למה אנחנו לא כאלה? אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? כי אין לנו את ה... לימוד של התורה הזאת. כי בתורה יש הכל. שמעתי על עידן. סיפרו לי, כבר קיבלתי כמה טלפונים. אמרו לי, רבנו, איש חסד כזה אין. לא תמצא דבר כזה. אל תבכה, אל תבכה צדיק שלי, אל תבכה. תביאו לו מים, תביאו לו. כך היה רבי אליעזר הכפר, וכך הוא היה אומר, אהוב את השלום, ושנה את המחלוקת, שגדול השלום, שאפילו בשעה שעם ישראל עובדים עבודה זרה, ויש שלום ביניהם, אומר הקדוש ברוך הוא, אין רצוני לגוע בהם. אתם מבינים מה התורה אומרת? הקדוש ברוך הוא אומר, אפילו עם ישראל עובד כל כולו עבודה זרה.
אבל הם מאוחדים, שנאמר ואיחן לפני הר, שעם ישראל מאוחד ביחד, אף אחד לא יכול לגוע בהם, אבל שיש מחלוקת, ושיש תחרות, ושיש לשון הרע, ושיש הכפשות, ויש גועל נפש, זה בדיוק מה שקורה. לא נראה לו איזה משהו באיזה מקום שהוא היה בו, הוא מעלה פוסט לפייסבוק, הייתי במקום ככה וככה, הייתי שם ואכלתי ככה וככה, ואל תתקרבו לשם כי ככה וככה. יש אנשים, אומרת הגמרא עליהם, אנשי אמת. אתם יודעים מה זה אנשי אמת? בואו תשמעו. אומר רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, שלושה אמרו אמת ועבדו מן העולם. רבנו, אני איש של אמת. אנשי אמת, אני חייב להגיד את האמת. אבל אתה רוצח אנשים עם האמת שלך. אתה גומר אותם. שמעת על האי? שמעת מה היא עשתה? מי אמר לך? אבל זה אמת. מה, אז מה אם זה אמת? מותר לך ככה להכפיש? שמעת מה היא עשתה לי? מה? את יכולה להגיד? לא, אבל אני אשת אמת. אני חייבת להגיד את האמת. אומרת התורה ששלושה אמרו את האמת ונענשו, והם הנחש הקדמוני, המרגלים ודואג האדומי. דואג האדומי, אומרת עליו הגמרא, היה תלמיד חכם גדול, שכל חכמי ישראל כקליפת השום על ידו, כולם, והוא ענק שבענקים, והוא עבד מן העולם, ונפטר בחצי ימיו, לא הגיע לחצי ימיו, כי דוד המלך קילל, אנשי ריב ומדון, אנשי מרמה, אנשי דמים, לא יחצו ימיהם. מי שיש בו מרמה, מי שהוא, כל הזמן הפה שלו עובד שעות נוספות, אומר דוד המלך, אומר את הגמרא במסכת ערכין, קילל אותו ברוח הקודש, ואמר, יחרט אדוני כל שפתי חלקות. קילל אותו. אתם יודעים מה זה? לבוא ולדבר ככה על בן אדם. המחלוקת זה המקום הכי גרוע שיכול להיות בעולם שאפשר להיכנס אליו. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא נמצא שם. יש דבר יותר גרוע מאשר הקדוש ברוך הוא לא נמצא? לצערי אני אומר לכם את זה, רבותיי. לצערי הגדול מאוד. היום שיש ויכוח בין אנשים, ריב בין אנשים באיזה מקום, באיזה מסעדה, באיזה נהג עם אוטובוס, באיזה כל מקום שיש. אתם יודעים מה אנשים עושים? אתם יודעים מה אנשים עושים במקום להפריד? במקום לעשות שלום, מה הם עושים? הם מוציאים טלפון ומתחילים לצלם. תגידו לי, זה יהדות? אתה רואה ריב, במקום שתעשה שלום, אתה מוציא טלפון ומצלם? איזה דרגה עוד אפשר להגיע? בואו תגידו לי. בן אדם רואה שני אנשים, עוד שנייה רוצחים אחד את השני, במקום שיפריד ביניהם, מה הוא עושה? מוציא מצלמה. זה לא מצחיק, רבותיי, זה עצוב מאוד. זה המקום הכי גרוע שיכולנו להגיע אליו. שבוע שעבר הייתי עם הילדים שלי, הלכתי לגן משחקים, והיה שם איזה מגרש כדורגל גם שהיינו עם הילדים. התחילו שם כמה נערים, בני 14-13. התחילו ככה לריב ביניהם, להתווכח. בתור המבוגר האחראי שהיה שם, באתי אליהם. למה אתם רבים? למה כאלה כללות? ילדים, בני 13-14, כלום. קטנים. פתאום בא לי איזה חוצפן אחד. תגיד לי, למה אתה מתערב? אמרתי לו, תגיד לי למה לא להתערב? מה אתה רוצה שהם יעשו משהו אחד לשני? אתה יודע שיש להם אמא לכל אחד מהם? אתה לא מתבייש? ילד! לא בן... ילד בא אליי! לא בן אדם מבוגר! ומה הכי מצער אותי לשמוע? אתם יודעים מה? מישהו שואל את חבר שלו, נו, צילמת? צילמת?
וההוא שרב איתו, אומר לו, אני מקווה שלא צילמת אותי. מה הוא אומר לו? אומר לו, לא, זה כבר בטיק טוק מזמן. איזה מתונף. ככה לפגוע באנשים. ככה לעשות לאנשים, אני שואל את עצמי, למה? למה? למה ככה לפגוע? למה ככה לרמוס? למה? אני יושב עם אנשים שותפים, אחים, לפני כמה זמן הייתי, אתם לא רוצים לשמוע, התחננתי לאיזה מישהו, 3 שנים התחננתי אליו, אמרתי לו, תעשה שלום עם אח שלך, זה אח שלך, זה לא מישהו מהרחוב, נשמת את הריח שלו, היית איתו בכל מיני סיטואציות שלא היית עם אף אחד אחר בעולם, זה אח, אח שלך, תעשה איתו שלום. לא, רבנו, זה מורכב, אתה לא תבין. אני לא אשכח את המילים שלו. תעשה איתו שלום, זה אח שלך. לא, לא עושה איתו. למה אבל? זה מורכב. אחרי כמה זמן, האח הזה הגדול שלו, חלה במחלה הארורה. אמרתי לו, זה הזמן, פלוני. תלך, תעשה שלום. אמא שלך נהייתה חולה כבר, אבא שלך כבר נהיה חולה. לא! אתם יודעים כמה פעמים הוא ביקש סליחה על הקבר של אח שלו? 500 פעמים! סליחה, סליחה, אני מצטער, אבל הוא כבר לא פה! שהוא היה פה! אמרו לך ללכת לעשות איתו שלום! תעשו שלום! אומר רבי נחמן מברסלב, רבנו הקדוש, תראו מה הוא כותב, אין מלמדים זכות על המסית, רבי נחמן זה אבי אבות הקף זכות, רבותיי. הוא אומר, מי שמסית אדם לעשות מריבה, מחלוקת, לא מלמדים עליו זכות. כי הוא גורם ששכינה תסתלק. הוא גורם שהקדוש ברוך הוא לא יהיה שם. אתם יודעים איזה קשה זה? תמיד אני אומר לאנשים, תרדפו אחרי השלום. תהיו אלה במקום שאצלהם עושים שלום. אם באת אליי, זה לא כדי לריב. באת אליי כדי לעשות פתרון. באת אליי כדי לעשות שלום. לא למחלוקת, לשלום. אומרת הגמרא, אמר רבא בר חנה, יום אחד, זימנה חדה, אני אקריא לכם את זה פה בעברית. אמר לי, ההוא טעיה, פגש אותי איזה ערבי אחד, ואמר לי, בוא, רבנו, בוא, אני רוצה להשמיע לך משהו. אמר לו, מה? אמר לו, בוא, אני רוצה להראות לך ולהשמיע לך משהו. אומרת הגמרא, שלקחו את רבא בר חנה לסדק שהיה באדמה. ערבי אחד. אמר לו, שים את הראש פה, רבנו, שים את האוזן, שים את האוזן. הוא מסתכל, הוא רואה עשן, עולה משם. אמר לו, מה זה? אמר לו, זה פתח של גיהנום. שים את הראש. שם את הראש. אתם יודעים מה הוא שמע? אומרת הגמרא, שמע את קורח ועדתו צועקים, משה אמת ותורתו אמת, ואנחנו בדאים. אומרת התורה שקורח חלק על משה רבנו, משה רבנו לא עשה שום דבר, הוא ישב. המדרש אומר שלהפך, הוא התפלל לקורח כשקורח יעזוב אותו, שיחזור בתשובה, כי הוא ידע מה החומרה של המחלוקת, הוא ידע. וככה אומרת, התורה, שמשה רבנו, אדון הנביאים, גדול הגדולים, אבי אבות הקף זכות. משה רבנו, רבן של ישראל, לא סתם היה איש משה נקרא איש האלוהים. שמע על המחלוקת, ויקו משה, ככה כתוב. וילך אל דותן ואבירם, וילכו אחריו זקני ישראל. קם משה רבנו. ראו זקני ישראל החכמים שמשה רבנו הולך לעשות שלום, הלכו איתו ביחד. ראו את זה עם ישראל, הלכו איתם ביחד. באו כל עם ישראל לעשות שלום עם קורח. מי יוצאים? דותן ואבירם. אמרו לו, משה, אנחנו איתך לא עושים שלום, משה. לא, למה? מה, למה? אומר להם משה רבנו, קיבלנו מכות ביחד במצרים. בוא נעשה שלום. לא. אומרת התורה שמשה רבנו עומד ואומר, סורו נא מאוהלי הרשעים האלה,
פן תיסו בכל חטאותם. בן אדם שאתה בא לעשות איתו שלום, משה רבנו קורא לו רשע. משה רבנו יגיד על מישהו רשע? כן. על מי שאתה בא לעשות איתו שלום, הוא אומר לך לא. אומרת הגמרא במסכת מכות, שאפילו אויב בא אליך ואומר לך עם היד, בוא נעשה שלום, ואתה אומר לו לא, אתה אומר לו לא, ואתה מלבין את פני חברו ברבים, אתה יורד לגיהנום ולא עולה. אויב! רבותיי, אם יש לכם פה מישהו פה, בקהל שלנו הקדוש, אם יש פה מישהו בקהל שיש לו מישהו שהוא לא איתו בשלום, למען הבחור הזה, עידן, דניאל, תעשו שלום. תפסיקי להכפיש את חברות שלך. תפסיקי לדבר על חברות. תפסיקי לדבר על נשים מהמשפחה שלך. תפסיקי לדבר על אנשים רע בכללי. תפסיקי להעביר הודעות תמונה בוואטסאפ. תפסיקי עם הפה המלוכלך הזה. כי אומר דוד המלך, יחרט אדוני כל שפתי חלקות. הקדוש ברוך הוא יחריט את מי שהפה שלו חלקלק. אתם יודעים איזה קללה זאת? אני באתי לפה שעתיים נסיעה עד לפה. ושנצא מפה כולם ביחד. אנשי שלום. אנשי חמלה. אנשי חדווה. בשביל הבחור הזה. בשבילכם. למען השם. שאומר דוד המלך, למען השם אלוקנו, הבקשה טוב לך. וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. תעשה שלום. מספיק עם המחלוקת. לא מזמן היה בחירות. וואי, וואי, וואי. זה מדבר על זה, וזה מדבר על ההוא. ומה קורה פה? אנשים שכחו לא רק את העולם הבא, גם את העולם הזה. לא דיברנו רק על העולם הבא. גם על העולם הזה יש עוד הרבה מה לדבר. למה להרוס חיים של אנשים? נכנסת למסעדה, אכלת שם, לא היה טעים, סתום את הפה, צא. תשתוק. למה אתה הורס חיים של אנשים? למה אתה הורס חיים של בן אדם? למה? לא היה טעים, נשמה, הכל בסדר, על טעם והריח, יש מה להתווכח, אבל לא אבל לא צריך להרוס חיים של אנשים, חיים שלמים, למה? מדרש רבה כותב, שנאמר, העז איש רשע בפניו, וישר הוא יבין דרכו, ומישהו בעל מחלוקת שנאמר, סורו נע מעולי הרשעים האלה, אומר משה רבנו, מי שהולך בדרך מחלוקת, תסור ממנו. אם יש לך בן אדם, יש לך חבר, שכל מקום שאתם הולכים, יש פצצות. כל מקום שאתה הולך איתו, יש מריבה. כל מקום שאת נמצאת איתה, היא מוצאת עם מי לריב. אומר המדרש רבה, תתרחק מאנשים כאלה. למה? כי מי אומר ככה? אין דבר, אין דבר. כל חייך תהיה עסוק בלא להיות עם אלה שהם בעלי המחלוקת. למה? כי היה צריך להעניש רק את כוח במחלוקת. אבל הם נפלו הם וכל אשר להם חיים שעולה. כל מי שהיה שותף במחלוקת הזאת ונתן יד, אומר את התורה, נפל בתוך הבור באדמה. אם יש לך אנשים כאלה סביבך, אתה יודע הם בעלי לשון הרע? שיבואו להעניש אותם, חס ושלום, גם אתה יכול לשתענש. למה? אתה איתם בתוך החבורה. עם כיסוי ראש, בלי כיסוי ראש, יש כאלה בלי כיסוי ראש, צדיקות. קל וחומר, אם יש לך כיסוי ראש על הראש, את לא יכולה לדבר ככה לאנשים. את לא יכולה ליצור ככה בסופר. את לא יכולה ליצור ככה בסופר פרם. הייתי לפני כמה זמן, מישהי שם הקימה המולה. על מה? על איזה משהו שלא הביאו לה, או איזה משהו, אני אפילו לא זוכר מרוב העמולה שהייתה. גברת, אם או בלי, אדוני, אם או בלי, יש לענות בדרך יפה. לא מזמן הייתי באיזה סופר, רוצה להגיד לכם, הסיטואציה שם, אני יצאתי מהסופר, התחלתי לפקוט.
לא האמנתי, לא האמנתי שאפשר להגיע לדבר כזה. לא האמנתי. אני עומד בקופה, אני מעביר את המוצרים. פתאום נכנס איזה מישהו עם עגלה, לא על אף אחד מעם ישראל, עגלה שמלאה הפחיות. מתחיל לצעוק, למה המכונה של הפחיות לא עובדת? בא לבחור שעשה לי את הזה, החשבון. למה המכונה של... אדוני, אני לא יודע, אני לא המנהל. תקרא למנהל, שנייה אני קורא לו. לא, תקרא לו עכשיו. ואז מה הוא עשה? מוציא את נשק יום הדין. אני אעשה לך עכשיו לייב בפייסבוק, הוא אומר לו. הוא אומר לו, למה? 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 אבל הבן אדם אמר לך שהוא יעזור לך, למה? למה לרמוס? למה? למה? רבותיי, אם לא נשתפר בדברים האלה, אנחנו נהיה עבודים. עבודים, אני אומר לכם, עבודים. אין, אתה לא מאמין. אתה נכנס לפעמים לסיטואציות, אתה אומר, קדוש ברוך הוא, מראה לי ידי כדי שאני אדבר על זה. זה נוגע לכולנו. אין מישהו שלא נתקל בזה. אין מישהו שלא ראה את זה. אין מישהו לא היה בסיטואציה כזאת. להכפיש, לרמוס. עם ישראל, גומלי חסדים, ביישנים ורחמנים. איפה זה? תרחם על אח שלך. יש לך, תרחם עליו. על כולם הוא מרחם. הוא רואה איזה מישהו, אין לו מה לאכול, הוא קונה לו. התקשרת לאח שלך פעם? לשאול, צריך עזרה, צריך משהו, צריך... התקשרת פעם לגיסתך, אולי צריכה איזה משהו, הם מתביישים להגיד. שאל את עצמך פעם, על כולם אתה מרחם. עם ישראל זה עם של קודש, רחמן. ואומר הזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון, ועל כולם מחל קודשא בריחו, על הכל הקדוש ברוך הוא מחל. בר מלישנא בישא, חוץ מלשון הרע. הקדוש ברוך הוא מחל על הכל, אבל לשון הרע, שאתה הורס אנשים עם הלשון ועם הפה, אומר הזוהר הקדוש, זה לא מחל השם יתברך. ואומר הרמב״ם, שזה כנגד שלוש עבירות של ירק בל יעבור. עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. שמי שמדבר לשון הרע, הוא הורק את הבן אדם. הוא מחסל אותו לגמרי. רבותה, אנחנו חייבים להתעורר. באתי לפה היום, קודם כל, כדי שאני אתעורר. דבר שני, אולי לנסות שגם אנשים יתעוררו ביחד איתי. אל תסגרו עם אנשים חשבונות. אל תעשו את זה. יש לכם איזה משהו עם מישהו? קודם כל, תדרשו שלום. אם משה רבנו, איש האלוקים, קם ועשה, רצה ללכת לעשות שלום, ניסה. מי אנחנו שלא נעשה את זה? כל הזמן תדרוש שלום, מאהוב את השלום. רבי אליעזר הכפר אומר, תאהב את השלום. והקדוש ברוך הוא אומר, ותשנא את המחלוקת, תשנא אותה. אם ראית משהו, תשנא את זה. אל תתקרב לזה, תתרחק מזה. תברח משם. אומרים המפרשים שרשב"י ברח למערה. בגלל מה? בגלל המחלוקת. היה עליו מחלוקת, מה הוא עשה? ישר ברח. אומר ספר הישר על משה רבנו, שישר שהוא יצא מהארמון של פרעה, ישר שהוא יצא משם, היה לו את הזה עם השתי נצים, עם שתי הבחורים, אמרו לו, מי אתה, מי שמך? ישר, אמרו, לפני שיתפסו אותי, ישר אני בורח. אומר ספר הישר, 40 שנה הוא היה אצל החותן שלו, אצל יתרו. הוא ברח מהמחלוקת. כי הוא ידע שמחלוקת זה חלק מת. אמרו חכמים, שלא תבוא פורענות על מי שמטיל שלום. מכאן שמי שהוא בעל מחלוקת, הפורענות רודפת אחריו. מי שהוא אצלו תמיד רגילים לעשות שלום, הפורענות אף פעם לא תפגע בו. אף פעם לא תבוא אליו הביתה, אף פעם לא יהיה לו את הדברים האלה. למה אצלו תמיד היה שלום? הקדוש ברוך הוא תמיד שוכן איתו. אף פעם לא תהיה לו פורענות. אבל אומרים חכמים, מי שהוא בעל מחלוקת, הפורענות רודפת אחריו. הפורענות לא מפסיקה לרדוף אותו. תמיד בסוף של שיעורים, אנשים
באים, אומרים לי, הרב, אפשר ברכה? אפשר זה? קודם כל, אני לא ראוי לברך אף אחד. ודבר שני, לפני שאתה מבקש את המילה הזאת ברכה, תראה איפה הקדוש ברוך הוא קבע מה זה ברכה בתורה. רבי יהודה הנשיא קיבץ לנו את כל המשניות. יש משנה אחרונה בעוקצין. מי שרוצה ברכה אי פעם בכל החיים שלו, שידע לו ששם התמונה הברכה של הכל. הכל. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום, לישראל אלא השלום. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. רבותיי, באתי היום לפה לדבר לא לכבודי. לכבוד התורה ובעזרת השם לרפואת הבחור. עידן דניאל בן זיזל. הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, קודם כל. אני אומר לכם, אני רואה אנשים משתבח שמולד שממשיכים להגיע, ואני בכוונה, אני אמשיך עוד את השיעור. רוצה להגיד לכם, שהברכה האחרונה שלנו, בתפילת 18, הקדוש ברוך הוא בחר לשים אותה על ידי החכמים שלנו, שנאמר, שים שלום, טובה וברכה. חיים, חן וחסד. מי שרוצה שלום, יהיה לו חיים, יהיה לו חסד, יהיה לו הכל בחיים. שכל החיים צריך להיות עסוק בשלום. אומר דוד המלך, הושיע השם כי גמר חסיד, כי פסו אמונים בפני אדם, אבא, יש לי רק אותך. אני אומר לכם היום, יש לכם איזה בא, יש לכם איזה משהו, תבואו לקדוש ברוך הוא. תבואו לשם יתברך. למה אומר דוד המלך, כי פסו אמונים בבני אדם. אין במי להאמין היום. אתה לא יודע מאיפה זה יבוא לך. אתה לא יודע מאיפה הפצצה הבאה תבוא לך. ואנשים פה אוכלים פצצות יום יום. אנשים אוכלים דברים מאוד רעים. אני אומר לכם את זה, כמה שיחות היה לנו, איפה אדיר? כמה שיחות היה לנו הדרך לפה? כמה? שזה לא נגמר. אתה לא מצליח לנהל שיחה. כל שנייה טלפון, הרב ככה, והרב המחלה בילד ההוא, והרב... אתה לא יכול לשמוע את זה כבר. ואיפה זה תופס אותנו? במחלוקת. במקום הכי גרוע שיש בעולם. איך התורה כל כך הדגישה את הדבר הזה להתרחק מזה? יש שני רש"י הכי מפחידים בכל התורה. אחד נמצא בפרשת נוח, ואחד נמצא בפרשת קורח. הכי מפחידים שיש. אומר רש"י, בוא וראה כמה קשה המחלוקת. שבית דין של מעלה לא מענישים אף בן אדם עד גיל 20. ובית דין של מטה לא מענישים עד גיל 13. ובמחלוקת קורח ועדתו אפילו תינוקות יונקש עדיין מתו. שנאמר, הם ונשיהם וטפם. להתרחק, רבותיי. לברוח. ראית שמתחיל איזו סיטואציה באיזה מקום? ישר תברח. ישר תלך. ראית עכשיו מחלוקת? קודם כל תנסה לעשות שלום. לא הצלחת? תלך. תלך. אל תעמוד. אל תצלם. אל תהיה מהמתונפים האלה. אל תהיה כזה. כשככה אומר הבראשית רבה, שכל העוזר במחלוקת נאבד מן העולם, הקדוש ברוך הוא מעבידו מן העולם. ראית משהו לא טוב ברשתות החברתיות? ראית איזה משהו? אל תעשה שתף! אל תעזור בזה! אל תכפיש, אל תהיה עזר לעוד בן אדם, להפך, תיבדל מזה. תעביר את זה, תעשה הכל כדי שזה יימחק. ראיתם עכשיו דווקא לא מזמן כל המבקרי מסעדות? לא ראיתי עדיין השתבח שם הולד שכל הרבנים דיברו על זה כבר. יש מישהו חצוף כזה, אוכל במסעדות, מעלה לרשת, גומר לאנשים את הפרנסה. וכולם גם מקשיבים לו. ומשתפים גם את מה שהוא אומר. תגידו לי, זה לא שואה? תגידו לי, זה לא שואה? הורסים ליהודים את הבית? לא יהיה לו מה לאכול, לילו ולילדים שלו בגללך. לא יהיה לו מה לשלם שכירות בגללך. בגלל שאתה הורס לו, בגלל שלא טעים לך. בגלל שלא טוב לך. בגלל שהחייך שלך לא נהנה. אבל על טעם והריח יש מה להתווכח.
למה להרוס לאנשים את החיים? תמיד אני אומר את זה. לא טוב לך, סבבה, אבל אל תהרוס לאף אחד את החיים. אל תהרוס לאנשים את החיים. תכבד, תאהב, תעשה שלום. תכיר לאנשים תודה שעזרו לך. אל תהיה כפוי טובה. אל תהיה מהאנשים האלה שמשיבים רעה תחת טובה. אל תהיה כזה. תהיה איש של חסד, כמו עידן שיהיה בריא. לא מאמן, כאילו אתה מכיר אותו 200 שנים. מה, סליחה? כאילו שאתה מכיר אותו 200 שנים, כל מה שהוא אומר זה כאילו, הוא היה הולך למקומות שהמקומות ריקים, הוא היה מצלם אותם כאילו המקום פוצץ, 200 שאין אנשים במקום. אני אגיד לכם משהו. אני אגיד לכם איזה משהו אחרון בעזרת השם. אני רוצה לספר לכם איזה מעשה שהיה לנו לפני 3 שנים. ממש זה היה הגל הראשון של הקורונה, גל קשה מאוד. שאתם יודעים מה היה בכל המדינה, אני לא צריך לבוא ולספר לכם ולחדש לכם שום דבר, אתם יודעים את הכל. התקשר לאחד הבחורים שאנחנו עושים להם את השיעורי תורה בפתח תקווה, אמר לי, רבנו, אתה לא מאמין מה קרה. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, תקשיב, אתה יודע שהצעתי לחברה שלי נישואים וקרה משהו נורא. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, אני והיא חזרנו מבלגרד, ומרוב שהיה לנו כיף, אז שכנענו גם את ההורים שלה לנסוע לבלגרד. והיא שכנעה את אבא שלה, אמרה, אתה לא יודע אבא איזה כיף היה. ושהוא חזר לארץ, כנראה שהוא נדבק שם בקורונה. והיא לקחה את זה מאוד קשה. רבנו, הוא נכנס, הולך לבית חולים. הולך! הולך! עכשיו הוא מורדם ומונשם. מה אני עושה? אני רוצה להתחתן איתה. אני לא רוצה שהוא ימות, רבנו. תגיד לי מה אני יכול לעשות כדי שהוא יחיה. מה אפשר לעשות? עשיתי טלפון לרב שלי, דיברנו, אברון שאולוב, דיברתי לו את הכל. אמר להם, תעשו כל המשפחה תשובה שלמה. למה? הרופאים אמרו שצריך פה נס מעל הטבע. צריך פה נס מעל הטבע, תעשו משהו מעל הטבע שלכם. משהו שאתם לא עושים אותו אף פעם. אני רוצה להגיד לכם, אמרתי לו, בוא נעשה שיעור תורה. אמר לי, איפה? אמרתי לו, בבית חולים. בוא נלך לעשות. שבתי, הגיעו 10-15 אנשים, 150 איקש הגיעו. באו אלינו הבטחה, תלכו מפה מיד. עשו, מה זה? עשו התקפצות יותר מ-10 של אנשים. תלכו מפה. יצאנו מהבית חולים, הלכנו באיזה כוך, באוויר הפתוח, עשינו שיעור תורה, 150 אנשים, דיברתי על אבון המחלוקת. המצב רק החמיר. עשינו עוד שיעור תורה. אחרי זה עשינו שיעור תורה לנשים. דיברתי עם אשתו. היא אמרה לי, רבנו, אני לא דתייה. אמרתי לה, גם אני לא. אני לא יכולה לעשות את זה. אמרתי לה, גם אני לא יכולה לעשות את זה. אבל תעשי את זה בשביל בעלך. כל המשפחה הפכו את כל החיים שלהם. האמא כיסוי ראש, מלות, החליפו את כל המזוזות בבית, החליפו את כל התפילין. עשינו שיעור תורה, עוד אחד, גם לנשים. עשינו אחרי זה עוד שיעור תורה. היה יום אחד שהוא התקשר אליי, כמעט בוכה, אמר לי, תקשיב, יש לו השתלת ריאות, רוצים להשתיל לו ריאות חדשות. אמרתי, הוא אומר, הם מחכים להשתלה מחוץ לארץ, מה אני עושה? אמרתי לו, אנחנו נעשה את המקסימום. אנחנו עשינו את שלנו, עכשיו נחכה לקדוש ברוך הוא. לא עבר יום, לא עבר יומיים, ברוך השם, לא צריך השתלת ריאות. אחרי זה, ניתקו אותו מהאקמו. אחרי זה, העבירו אותו לשיקום. אחרי זה, הוא התחיל לנשום לבד. אחרי זה, ניסים על ניסים. עשינו לו סעודת הודיה בבית. בן אדם הולך רגיל, בריא לחלוטין, כאילו מעולם הוא לא היה מורדם ומונשם. למה אני מספר לכם את זה? כדי לתת לכם תקווה. לתת לכם תקווה שאם כל אחד מאיתנו פה יעשה משהו מעל הטבע שלו, מעל מה שהוא יכול באמת לעשות, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות נס מעל הטבע. אני מאמין בזה, אני ראיתי את זה. רבותיי,
אני מבקש ממכם פה. אני רוצה לשמוע את זה באוזניים שלי, אני אף פעם לא עשיתי את זה בשיעור, אבל הם ביקשו שאני אעשה. כל מי שיכול לקבל על עצמו דברים של סור מרע, קודם כל לעשות דברים רעים, קודם כל להפסיק. למחוק תמונות לא צנועות, לסגור אינסטגרם, לסגור פייסבוק, להפסיק לחלל שבת, להפסיק להחטיא את עם ישראל, להפסיק, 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 להפסיק עם הדברים האלה שגורמים רק רע. רק רע. מי שיכול לקחת על עצמו לא שומר שבת, ישמור שבת. קודם כל בשבילו. אחרי זה, ישמור גם בשביל עידן. עידן, דניאל. שלוש ברוך ישלח לו רפואה שלמה. אני חושב שלכולם היה ברור מה אנחנו צריכים לעשות פה היום. אנחנו צריכים, חייבים, לעשות שלום. תודה רבה לכם שהקשבתם לי, הגעתם לפה בהמוניכם. הצילמת אותם? מפה. שקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לעידן דניאל בן זיזל. וגם ישלח רפואה שלמה למי שתרם את הצילום, שיהיה פה היום את השיעור הזה. וישלח בזכות זה ללורן בת מרסל רפואה שלמה ובריאות איתנה. ושקדוש ברוך הוא יוציא מנה כל מחלה וכל מדווה בעזרת השם. ושכל עם ישראל יבורך בזכות הדברי תורה שנאמרו כאן, ונקבל על עצמנו להיות אנשים שרוטפים ואוהבים שלום, ורק שלום. אומרת הגמרא, רבי אלכסנדרי לקח בקבוק והתחיל לרוץ. אומרים שהוא רץ עם הבקבוק ואמר, מי רוצה חיים? מי רוצה חיים? מי רוצה חיים? רץ וכולם רצו אחריו, אני חשבו שבתוך הבקבוק הזה יש שיקוי של חיים. אני עלה על במה ואמר להם, מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. נכון? אוהב ימים לראות טוב. מה המשך? סור מרע ועשה טוב. בקש שלום ומה? גם אם ביקשת שלום ולא הלך לך, תרדוף. תהיה תמיד מהאנשים שמה עושים? רוטפים אחרי השלום. לא סתם לבקש שלום. אלא מה תעשה? תרדוף אחריו. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן. מי שרוצה להזמין גם השיעור תורה אליו, יכול לעשות את זה, אם זה לבית, אם זה לבית כנסת, אם זה לכל הסמכות, זה לסמכות שהן כמובן טובות, יכול לעשות את זה בטלפון 052-977-1033. קהל קדוש, אני מודה לכם מאוד על זה שבאתם לכאן וכיבדתם ועשיתם באמת נחת רוח לשם יתברך, כי אין דבר שעושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא יותר מדברי תורה, שאנשים מתכנסים בבית כנסת, שתבח שמולד, יש פה עשרות של אנשים ואני שמח בזה מאוד. אני רוצה להודות לכם רבותיי, שברוך ישלח לנו תמיד רפואה שלמה, בריאות איתנה, דרך סליחה פה לכולם, כל מי שהגיע, אם זה מרחוק, אם זה מקרוב, שנזכה להגיע לפה בשמחות טובות, ונזכה לכל הישועות, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזה כל ישראל, לפיכך, הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.